יון תמרי, מנכ"ל בשותף בחברת סולאר פאוור. מה היקף הפרויקטים שמותקנים עד היום חברת סולאר פאוור? היקף הפרויקטים במסגרת ההסדרה הראשונה של ה-50 קילו הוא קצת מעל 4 מגוואט מתוך 21 מגוואט שדווחו על ידי חברת חשמל. אתם היום, כמה שנים אתם פועלים בשוק? מה שייחודי בסולאר פאוור שאנחנו פועלים כבר משנת 2003, שלזה אין אך ורע בשוק ישראלי. פועלים כחברת תכנון וביצוע פרויקטים עוד הרבה לפני שהייתה רגולציה. הפעילות שלנו התחילה בישראל, הרבה משרד ביטחון, אזורים מבודדים, אפריקה, פרויקטים שלרוב דרשו תכנון הנדסי מתוחכם מאוד, כי בעצם אנחנו מגיעים למקומות שבהם אין חשמל בלבד, בכלל, ובעצם משנת 2008 התחלנו לפעול במסגרת הרגולציה הנוכחית. אתם מתמודדים היום עם ההפסקה או איך שלא נקרא לזה במשק, מה יש לך להגיד למקבלי ההחלטות? כן, מן הסתם אנחנו לא נהנים מהמצב כיום שהחל מדצמבר 2009 נעצרו המכסות בהליך חד צדדי מצד חברת חשמל. כיום כמו עמיתינו בשוק אנחנו מתמודדים עם זה שאנחנו מסיימים את ההתקנות בתקופה הזאת, ממתינים בכיליון עיניים לפתיחת התקנה הבאה. אין אפשרות להפות את המצב כיום. המצב כיום באמת שאנחנו, הסדרה אחת נגמרה כמו שאמרנו, אחת ממתינים לה, פינג פונג שכרגע מתבצע בין רשות החשמל, רשות השירותים ציבוריים חשמל לבין משרד התשתיות, גורם לכך כל השוק נפגע. לאן החזון של החברה? אין, נגמרו הסדרות, יש בעיות, לאן תיקח את החברה? זאת אומרת, נאמר, תצא מכסה עכשיו ואחרי זה עוד פעם יהיה את אותו פלונטר, לאן תיקח את החברה? החברה שכמה עובדים היום עונה? הם עובדים כ-45 איש בחברה שמתפרנסים מאנרגיה סולארית. א', המשמעות שאם לא תהיה הסדרה יותר מהיום והלאה, אז המשמעות היא שאם נסתכל מסביב מרבית החברות יצטמצמו, החברות הקטנות ייעלמו לצערנו, אך החברות שעוסקות בפעילות נוספות בתחום הסולארי ישרדו. אנחנו, יש לנו פעילות נוספות שלא קשורות להסדרה. מחזור נחמד מאוד שנתי, אנחנו מבצעים מזה כבר 7 שנים בפעילות המערכות העצמאיות שלנו, שזה בעיקר באפריקה, זוכים במכרזים. רק לפני חודשיים זכינו במכרז של חברת מוטורולה לביצוע בניגריה, זה בוצע בהיקף יפה. זאת אומרת, אנחנו בעצם במקרה כזה נמשיך להחזיק את הצוות מן הסתם מצומצם יותר שיפעל בתחום המערכות העצמאיות ונמתין לרגולציה הבאה. אבל עם זאת צריך לזכור שמינואר השנה נכנסו התקנות הבינוניות. זאת אומרת, חברה כמונו, כמו מספר חברות נוספות, כבר פועלות בתחום המערכות הבינוניות. זה אומר יוזמים, עושים הסכמים עם בעלי נכסים ועובדים כקבני APC עבור משקיעים שיקימו עצמם תחנות של מגוואטים. יש הבעיה בשוק הבא שא' הוא התחיל, או הרגולציה גורמת לכך שיש נועל די מסודר, אבל שלוקח זמן שיצירת רישיון לייצור חשמל. אנחנו בתהליכים כרגע של מספר לא מעט של רישיונות מהסוג הזה, אבל בשוק הזה יפעלו מספר מועט של חברות שאנחנו, יש לנו יתד איתן בתוכו. יש חשש כאילו, נוריד, יש חשש כאילו, אתה אומר שישארו 4-5 חברות במשק בקצב הזה? לא אמרתי את המספר הזה, אבל מן הסתם החברות הגדולות ישרדו, אותן חברות שהחל מתאגידיות עד חברות כמונו שיש לנו עוד ענפי פעילות, אבל החברות שעשו, למשל עד היום, רק מערכות ביתיות ומסחריות של 50 קילו, אם לא תימשך הסדרה, לא יהיה להם מקום פה. עכשיו מדובר פה על צעד כואב. מדובר היום כערכה של איגוד החברות שאנחנו חברים בו, של כ-500-600 עובדים ישירים בתחום, ועוד כ-1,000-1,500 איש קבלני משנה, נותני שירותים. המשמעות היא קטסטרופלית. אם לא תימשך ההסדרה של מערכות ה-50 קילו המסחריות, כמו שנקראות, זה אומר שהחברות הקטנות ייעלמו, נשארו רק הגדולים, וזה לא מצב טוב. ממש לא מצב טוב. אבל בואו ניקח את ה... בואו נסתכל ונהיה קצת אופטימיים. הסדרה תקום. המדינה, אנחנו
אזרחי המדינה שמאמינים גם במדינה וגם באנרגיה סולארית לא מאמינים שנתנו לנו להקים שוק ולהעסיק 2,000 איש ואחר כך השוק ייעלם. הסדרה תצא אם מחר, אם אחרתיים, אם עוד חודש או עוד שלושה חודשים היא תצא. עד אז, כמו שהרבה פעמים קורה, הטובים והחזקים ישרדו. מה, כשאתה מתייחס למערכות אוף גריד במדינות עולם שלישי, אתה רואה בעצמך איזה סוג של, אפשר לקרוא לזה סוג של מושיע מודרני, אתה בא ומביא להם אור, מביא להם פתאום מקום שהם לא ראו חשמל מעולם. אני אספר לך מקרה אמיתי. בדרום אתיופיה לפני מספר שנים הגענו לשם למקום שאין חשמל לחלוטין. אנחנו בעצם חיברנו שם אתרים סלולריים לרשת התקשורת. האתר סלולרי יושב בכפר שאין חשמל. זה אומר שביום שהפעלנו את אותה אנטנה סלולרית, פתאום הטלפון הסלולרי התחילו לקלוט, ואנשים הבינו שיש אפשרות להתקשר מאדיס אבבה לבן דוד שלהם שיושב בכפר 800 קילומטר דרומית. אני מתרגש שאני מדבר על זה, כי זה אמת אמיתי. והגענו להרבה מקומות, החל ממגזר הבדואי, שהפעלנו מרפאה שילדים חולים, אין להם אפשרות, למשפחות אין אפשרות לאחסן תרופות, ואתה מגיע ונותן חשמל לאתר נידח. הסיפור בדרך כלל הרבה יותר גבוה מאשר חיבור מערכת סולארית לרשת החשמל. הסיפור של להביא חשמל למקום נידח הוא גדול. יש שם משמעות חברתית. אנשים שפתאום יכולים, לדוגמה, ללמוד בלילה לאור נורה. אנחנו הגענו לכפרים שעבדו עם נורות קרוסן, נורות מנורות על דלקים שמסוכנות, וילדים שמפסיקים ללמוד בשעה 4, כי אין, ילדים שעובדים, בוא נגיד ככה, בכפרים מדחים, שעובדים בשעות היום, ויש להם שעה, שעתיים ללמוד טיפה בבית ספר, פתאום יכולים עד 7-8 ללמוד. זה פרויקט למשל שעשינו בבורקינה פאסו. המשמעות החברתית של מערכות אוף גריד היא מאוד מאוד משמעותית, והיא גם מרגשת. זה מיוחד, כי בסופו של יום אתה מביא אור לעם, לאנשים שלא יודעים מה זה. ממש ככה, ויש לנו דוגמאות רבות מאנגולה, מאתיופיה, בורקינה פאסו, קניה. על הר קניה הגענו למקום שהדרך אליו היא בכלל בלתי אפשרית. הותקנה שם מערכת סולר שמספקת מקום לנקודת תקשורת, שהיא מהווה בעצם אפשרות למטיילים באזור הר קניה בכלל לקבל תקשורת אחורה או תקשורת הביתה. אז הפרויקטים האוף גריד הם באמת הרבה, הם מאוד מרגשים. עם זאת, מערכות האוף גריד הם מעבוד רק כ-10-15% מהסך העולמי. לנו אין ספק, זו נקודת חוזקה שאנחנו יכולים לפעול באמת משני המגזרים האלה. עובדים על מערכות אוף גריד, מביאים את זה למקומות בארץ ובעולם, ומערכות המחוברות רשת, שזה בסופו של דבר השוק הגדול יותר, וכמו כולם ממתינים שזה ימשיך ככה.